רק משיח בן דוד הוא יבטל את הקורונה ויתקן את משיח ישראל ויביא שואה לעולם. אין משהו אחר, זה מצולם וכתוב ותכתיבו ותשימו. והאוב יבוא לאדם שילעג, לא יבוא לו מפה מהשמיים. חבל, הוא טועה, חבל החיים שלו, חבל שלא יעשה טועיות. לבדוק טוב טוב, דתיים וחרדים ורבנים וגדולי תורה, כולם לחשוב פעמיים הם לפני שמדברים. ההפך, לעזור בעניין של גילוי משיח, לא לעצור את זה. גם לא יכולים לעצור את זה, הם עושים נזק לעצמם, מפריעים. גאון בתורה, גדול בתורה, גדול בהלכות, גדול בכל. בורא עולם נכנס חזק, רוצה משיח, זה מה שמעניין אותו עכשיו. למדתי תורה כל החיים, כל הכבוד יש הכוח. ואתם הלכות, כל הכבוד. בורא עולם לא בחר משיח עם תארים. יש לו תארים בשמיים, אין לו תארים פה. תארים קיבל משיח בן דוד מהקדוש ברוך הוא קיבל. כבר מרחם אמו קבע בורא עולם מזה המשיח. לא באמצע חיים קובע משיח. אז תרדו מהעצים, די להיות בדמיונות. משיח בא להציל אתכם, משיח בא להחיות אתכם לעולמים, משיח בא לכם חיים ארוכים לסוף, משיח בא לבטל את כל גזרות הרעות, משיח בא לבטל את המוות בין העולם ליהודים. בורא עולם דיבר עם המשיח ישירות, אמר את זה בשבוע שעבר עם שלישי. כה אמר השם, תצא אל העם, המלכות בידך וזאת הישועה, לך תושיע את עם ישראל. לאף אחד לא אמר את זה, רק לאחד יחידי, והוא יודע בדיוק. ותפסיקו אנשים לעשות צחוק בדבר הזה. בורא עולם מדבר, זה לא כל רגיל. אם אדם עושה דברים כאלה שיגיד דיברו ועשו, הוא לא יחיה, הוא בסכנת חיים. תזהרו לכם, אל תטעו את העם, אל תבלבלו את האנשים. ובורא עולם יעזור שלא יתבלבלו אנשים.